מאמר ידוע של חז"ל, בניסן נגלו ובניסן עתידין להיגאל. כן, זה מה שחז"ל אומרים בגמרא, ראש השנה י' א', אם כן, ניסן נגלו וניסן עתידין להיגאל, ממש נמצאים בחודש ניסן, חודש ראוי לגאולה. אם כן, מה באמת יש לעשות כדי שנזכה לגאולה? כן, טבלה מעניינת שחיפשנו בתורה, אבל בניסן נגאלו, נגאל בניסן לא מצאנו. מה שמצאנו פעם אחת בתורה זה נגאל, ומתי? אותו דילוג, ניסן. אפילו חיזוק לזה, יש פה גאולה, אפילו בן ישי, כן, בן ישי, שהוא המשיח שיגאל אותנו, יבוא עם אליהו ביחד, יגאל את ישראל. המעניין ביותר, אפילו יש פה דילוג של ת'ש'ע'ז, השנה הזאת מסוגלת כמובן לגאולה, 5,777, 777, ואפילו הפסוקים פה עוסקים ביציאת מצרים, מציאה למצרים, לפני זה יש לנו את המכות, עברת שבכל את מצרים, מה שנקרא בהגדה של פסח. והנה יש לנו ממש רמזים ברורים לגאולה. למעשה גם הייתה שנה אחרת שהיה גאולה, בתשע"ו. יש לנו שאנחנו עכשיו בתשע"ו, לפי יציאת האדם הראשון. אבל היסוד, כפי שהרמב"ם אומר, הגמרא, אין ישראל נגאלים אלא בתשובה. אם כן, התשובה היא שתביא לנו את הגאולה, את אליהו, אבל כפי שאמרנו, צריך את התשובה, וכפי שאומרים המפרשים, זמן שמסוגל לגאולה, התשובה לא צריכה להיות תשובה חזקה, שתביא להחישן, אפילו תשובה יותר קלה, היא שיכולה להביא לנו את הגאולה, והשנה הזאת, תשע"ז, כן, ניתן השם באמת שנדע שרק על ידי שמירת התורה, שמירת השבת, הקדושה והצניעות והטהרה, שזה היסוד של ישראל בארץ, כפי שהתורה אומרת לנו, כן, ניתן השם את לקראת פסח הזה, חודש ניסן, חודש של ניסנים, ניסנים נראו בארץ, לא ספק, הרבה סימנים שקרובים לגאולה, אבל באמת, כפי שכאן התורה אומרת לנו במרכז, צריך את התשובה, שמירת השבת, קדושת איש ואישה, כמובן, שמירת התורה, היא היסוד, שעס לא תקיא אותנו, כפי שהתורה אומרת, כן, נזכה לגאולה, נקווה שכבר השנה ונזכה גם לתשובה השלמה.